הרבה רעיונות, תורות, פילוסופיות, אידאות, יש בעולם, אבל צריך לדעת כלל גדול. כל דבר שבא ממקום, מאדם, מקבוצת אנשים, או מאיזשהו בחינה שאין לאדם הזה הרגש אלוקי בליבו, כל מה שהוא יגיד זה הכל שקר ודמיון. כי האדם לא יכול להגיע לגעת בנקודת האמת, אלא אם כן יש הרגש אלוקי בלב שלו. מה הכוונה הרגש אלוקי בלב שלו? כשאדם מרגיש אהבה, יראה, אמונה, ביטחון בקדוש ברוך הוא, כפי כמה שהוא יותר מרגיש, אומר רבנו יסוד מאוד גדול. לפי ההרגש האלוקי בלב, לפי האמונה שמאירה בלב, כך דעתו של האדם יותר נכונה ואמיתית. אדם שאין לו שום הרגש אלוקי בלב, כל מה שהוא אומר זה בא מכוח הדמיון והמדמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.